למה? כי אתה לא קושר אותך. אתה לא קושר את עצמך. נו, נו, נו אבא. לא רוצה. אבא, אני אקרא להם. תקרא. אני אגיד להם שיאכלו אותך. לא, נגיד להם שיאכלו אותך, הם לך את העיניים ואת הפה. אימא'לה. את כולך הם יאכלו. יאכלו אותך, את הציפורניים. לא, הם יאכלו את כולך. אני קורא עכשיו לאריות. אריות! אריות לא יכולים, תאכלו אותך. אני אצ'וק אותך והם לא תוכל לעשות בזה, אבל הם יאכלו אותך. אותך האריות יאכלו. נו, אבא תקשור אותך כבר. לא רוצה. כן, נו. הנה, קשרתי. לא ככה. והנה. לא, אתה לא תפוס המון. אז לא תביא. ככה, כאן. הנה, קשרתי. חזק. כואב. זהו, קשור חזק. עכשיו אני אחתוך אותך. בשביל זה רצית לקשור אותי? האריות, בואו תאכלו את מתן. אבל לא תאכלו טבע. כואב. חתולים, בואו תאכלו את מתן. אוגרים. אמא ואבא לא תאכלו את אבא. מבולבל.